בתורה ח' חלק שני, שזה למעשה התורה האחרונה שרבנו אמר בחייו. ומקובל בברסלב שזה מעין הצוואה של רבנו. בעניינים רוחניים כמובן, בתורה הזאת, כשרבנו אמר אותה, זה היה בבחינת נס, כי הוא כבר הרגיש כל כך לא טוב, והיה כל כך חלש, אבל היה התעוררות מצד הציבור, ובעיקר מצד רבי נתן, ורבי נתן כותב אחר כך, שהוא הרגיש שהתורה הזאת נמשכה בזכות ההתעוררות שהייתה. הכיסופים לשמוע, ואז רבנו אמר את התורה הזאת. התורה היא מורכבת, היא רחבה מאוד, יש בה המון המון פרטים, שבברסלב אומרים שבעצם כל העצות וכל הדעת שיש בתורה הזאת, זה רבנו השאיר את זה לדורות. אחת הנקודות שרבנו אומר בתוך התורה, הוא אומר שאחד העבודות הגדולות שלנו בעולם זה נקרא בירור המדמה. הוא באמת קשה מאוד, רבנו אומר, שמאוד מאוד קשה לברר את המדמה, ועל כן צריך לחפש ולבקש מאוד אחרי מנהיג אמיתי ולהתקרב אליו, שעל ידי ההתקרבות לצדיק אפשר, הוא יכול לעזור לנו לברר את המדמה. ולא כל אחד, אומר, ולא כל אחד יכול, לא כל אחד באמת יכול לעזור לנו לברר את המדמה, אלא כל מי שזוכה להתקרב למנהיג האמיתי, מנהיג האמיתי זה הצדיק האמיתי, על ידי התקרבותו אליו ניתקן ונתברר אצלו בחינת המדמה. וזה בא מבחינת רוח הנבואה של של המנהיג, כי עיקר תיקון המדמה הוא על ידי בחינת הרוח הנבואה. ועל ידי תיקון המדמה ניתקן ונתברר האמונה הקדושה. על כן, כל המתקרבים למנהיג אמיתי זוכים לאמונה ישרה דקדושה. אבל באמת צריכים לחפש ולבקש מאוד מאוד אחר מנהיג כזה. וצריך לבקש מאוד מהשם יתברך שיזכה להתקרב למנהיג אמיתי, כדי שיזכה להתקרב לאמונה אמיתית בשלמות. כי כשמתקרבים חס ושלום למנהיג של שקר, על ידי זה באים לאמונות כוזביות. היסוד הזה שרבנו אומר, וזה חוזר בכמה תורות, ובנקודי הלכות רבי נתן חוזר על זה הרבה, שזה נקרא בירור המדמה, קצת צריך להבין מה הכוונה. מה זה נקרא המדמה? אם זה נפרש שזה דמיונות שיש לאדם, זה לא עניין רוחני, זה עניין נפשי, זה אולי יש איזה רופא, פסיכיאטר שיכול לעזור לנו לברר. אם אדם יושב בבית וחושב שהאריה מסתובב ליד הדלת שלו, זה לא עניין לליקוטי מוהר"ן, זה עניין לפסיכיאטריה. אולי יש איזה כדור שעוזר לבן אדם להירגע מזה. לכן עניין המדמה זה באמת נקודה אחרת לגמרי. השורש היסוד של העניין של המדמה, זה הנושא נמשך מחטא אדם הראשון, וכל הדורות, וכל נשמות ישראל, כל אחד לפי מבחינתו, מברר את הנקודה הזאת. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, וזה מובא בעוד ספרים, שהיסוד של העניין של המדמה זה, שיש כוח ליצר הרע להעצים בתוכנו את מציאות העולם הזה, הופך בהרגשה, וממילא גם במחשבה שלנו, שהעולם הזה זה העיקר, ואין בעצם מצד ההרגשה, גם אם אדם מאמין, גם אם הוא מתפלל, גם אם הוא שומר שבת, זה עדיין יכול להיות שאדם יחיה בבחינה כזאת, שלמעשה זה רובנו ככולנו נמצאים בזה, שהעולם הזה זה העיקר, אנחנו מרגישים אותו, אנחנו חווים אותו, אנחנו מתפעלים ממנו, ממציאות העולם הזה, ואילו האמונה בקדוש ברוך הוא בסדר, אז מתפללים, אז מבקשים ממנו סייעתא דשמיא. אבל מצד ההרגש הפנימי שלנו, המציאות של הקדוש ברוך הוא, של העולם הרוחני, רחוק מאוד מאיתנו מבחינת הרגשה, ואילו העולם הזה אנחנו מרגישים אותו וחווים אותו מאוד. ובאמת, בירור המדם הזה, האיזון הנכון, בין האמונה בקדוש ברוך הוא ובין העיסוק בעולם הזה. וזה הכי קשה, כי אנחנו לא יכולים שלא לעסוק בעולם הזה, כי לא לתוהו ברע, לשבת יצרה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם כדי שנתעסק בו, שנבנה אותו, ניצור בו, כל אחד לפי התפקיד והמהלך הפרטי שלו. אבל הבחינה של המדם הזה, שברגע שאנחנו עוסקים בענייני העולם הזה, זה הופך מבחינתנו להיות אמיתי, מציאותי, ממשי. האמונה בקדוש ברוך הוא, העולמות הרוחניים, זה אמרתי איך כמה ויהיה רחוקה ממני. בהרגש הפנימי שלנו זה מאוד מאוד רחוק. מצד אחד אנחנו אומרים בקריאת שמע, הוא בעל הכוחות כולם ואין שום כוח בבריאה, אין שום מציאות בבריאה מבלעדיו.
וברוך השם, אנחנו מאמינים בזה, אנחנו מאמינים שהוא בעל הכוחות. אדרבה, אם נשב שעה עם כמה ספרים, נוכל למסור על זה שיחה, שאין עוד מלבדו, ואפילו הכוכבים, כל הגלקסיות, זה הקדוש ברוך הוא. המחשבים, זה הקדוש ברוך הוא. הכל זה הקדוש ברוך הוא, אנחנו יכולים להסביר את זה. בסך הכל, ברוך השם, כולנו חכמים, כולנו נבונים, יכולים להסביר את היסוד הזה. אבל אחרי שנכין את כל העבודה הזאת, ואם מישהו ידבר אלינו שלא לפי כבודנו, אז בגלל שהתחזקנו, אנחנו לא נשלח אותו לבית חולים לשנה, רק לחודש. זאת, התקדמנו, התחזקנו ברוחניות. אם אנחנו נפגוש, שאף אחד לא יעמוד בניסיון הזה, אבל אם נפגוש שתי דוברמנים בגובה של מטר, בשתיים בלילה, בסמטה חשוכה, אז אנחנו אמרנו הרבה פעמים, שאי רצון שנזכה בתפילת נעילה של יום הכיפורים להרגיש אחד חלקי מיליון מהפחד, שיהיה לנו יראה, אחד חלקי מיליון מהפחד, שאנחנו להרגיש של שתי דוברמנים. מה זה? אנחנו מרגישים, חווים את העולם הזה, ואילו בעצם את המציאות של הקדוש ברוך הוא, זה מאוד מאוד רחוק מאיתנו. הבן אומר, העוצמה של היצע הרע היא כל כך חזקה, היא כל כך עוצמתית, שבאמת אנחנו לא יכולים לברר את זה. אנחנו לא יודעים איך לעלות, להרגיש את העולם הזה, איך אנחנו יכולים לעלות, לעשות איזה לפחות איזון כלשהו, שיהיה איזשהו איזון. מה זה איזון? שעכשיו בתפילת נעילה אנחנו מרגישים אחד חלקי מיליון מהפחד משתי דוברמנים. שנגיע לאחד חלקי מאה, זה כבר נקרא איזון. שקצת נרגיש בלב את המציאות, את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. למעשה, כל בריאת העולם זה על הדרך הזאת, זה על היסוד, על הנקודה הזאת. לכן גם העולם נקרא עולם, שמה שורש המילה עולם? העלם. משהו נעלם פה. מהו הנעלם? הבורא זה נעלם, הקדוש ברוך הוא הנעלם. זה העלמה, ואנחנו יודעים מכל הספרים הקדושים, שבדי שהקדוש ברוך הוא שלח אותנו, הוא ברא את זה, הוא רצה שזה יהיה, ועלינו מוטל בעצם לגלות אותו בתוך המציאות של העולם. וכאשר המלחמה בעצם היא בלב, להעלות את הלב שלנו, את הרגשות הלב שלנו, להעלות את זה, להרגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו, וקצת למעט בלהרגיש את העולם הזה. מי שעושה את זה היום בדור שלנו הוא צדיק יסוד עולם, מרוב המלחמה. נשים לב שבכל דור ודור, וגם לכל אדם ואדם, יש חזית אחרת. לברר את הנקודה הזאת, המאורעות של החיים, איפה שאדם נולד, איך שהוא גדל, בעצם יצר בתוכנו הרגשים חזקים מאוד לעולם הזה, הרחיק מאיתנו מאוד את מציאות הקדוש ברוך הוא. ככה שמנהיג אותנו. ואחרי שאנחנו מתעוררים על נקודת האמת, שגם זה התעוררות שבאה מהקדוש ברוך הוא, שמעורר אותנו, אנחנו צריכים תמיד לחפש את הדרך, איך להגיע בעצם לבירור המדמה, להרגיש קצת יותר את מציאות השם, וקצת פחות את מציאות העולם, את המציאות העולם הזה. רבנו אומר יסוד גדול מאוד. הדבר הראשון, אי אפשר אלא על ידי צדיק אמת. רק על ידי צדיק אמת, אנחנו יכולים ללכת בדרך הזאת ולפלס פה איזשהו, לקבל עצות איך מבררים את זה. מדוע? מכיוון שרבנו אומר, אם זה לא צדיק אמת, אז אין לו בחינת רוח נבואה, ואם אין לו בחינת רוח נבואה, הוא לא יודע איך להדריך אותנו. זה קצת, צריך להבין מה זה הנקודה של צדיק האמת. אפשר כמובן להסתכל על זה בהרבה הרבה צדדים, מה זה הנקודה של הצדיק האמת. אבל יש תורה בליקוטי מוהר"ן, שרבנו אומר את זה, והרמח"ל בספר מסילת ישרים מרחיב קצת את הדיבור בזה. הוא אומר יסוד מאוד גדול. המסילת ישרים בעצם מרחיב קצת את דברי רבנו. ואומר הרמח"ל יסוד מאוד גדול. ברגע שלאדם יש תאווה גופית, ככה לשון שלו, יש לו תאווה גופית, בעיקר מה זה התאוות הגופיות, הכוונה לגשמיות, מים, אומר זה מתחלק לשלוש נקודות. אומר הנקודה הראשונה והחזקה ביותר, תאוות ממון. אחר כך זה העניין של התאווה הידועה, גם הברית, והדבר השלישי זה העניין של תאוות אכילה. אומר הרמח"ל, כל עוד האדם לא הרחיק מעליו את שלושת המידות האלה לגמרי, לא יכול להשיג את הקדוש ברוך הוא ואת התורה באמת לאמיתה. תמיד נכנס נקודה של טעות. גם אם אנחנו לא מבינים למה, אנחנו צריכים לקבל את זה ככלל. ברוך השם, אנחנו לא מדומיינים. יש לנו גם תאוות ממון, גם תאווה ידועה, וגם תאוות אכילה. אנחנו עדיין שקועים מאוד, ולכן נמשך כוח המדמה.
זאת שורש המדמה זה משלושת התאוות האלה. כי כשאדם עדיין קצת אוהב ממון, לא הרבה, והוא מסתפק ב$5 מיליון מזומן, שטרות שעדיין לא זה, יצאו מהמחבש, כי זה חשוב, זה, יש עניין שזה יהיה שטרות חדשים ולא שטרות שישתמשו בהם. מצד מה? מצד הרוחניות שבשטר. נגעו בזה, זה כבר נפגע ברוחניות שלו. רבנו אומר, זה ממשיך גוונים מלאין, הממון. אז ואדם עדיין יש לו קצת תאווה מהעולם הזה. נכון שכולנו קדושים וכולנו תאורים, אבל עדיין יש לנו קצת תאוות מענייני העולם הזה. אז הבן, כמו שהרמח"ל כותב, האדם בוודאי טועה בהבנה של דרכי הנהגת השם. ובדור שלנו זה לכאורה אפילו, אפשר להגיד שזה אפילו איזה פליאה יש בזה. כמה העצימו בדור שלנו את כוח המדמה. יכול להיות שמשיח צדקנו יגלה לנו, זה כנראה, זה מה שאחד החידושים שלא לחדש לנו, שעוד לא היה דור עם כזה תעצומות של הרגשות, של הממון, של הממון וכבוד, זה ביחד, התאווה הידועה והתאוות אכילה. אנחנו גם רואים במדיה, אפשר לראות איך פועל כוח המדמה. ואנחנו רואים שכל הזמן רק מדברים או על ממון או על התאווה הידועה. עכשיו גם נהיה זה, גם כל הסדרה של השפים, זה הכל, הכל זה נמשך בתאוות האכילה. הם משדרים לנו למעשה שידורים ישירים מההיכלות שלו, זה שידורים ישירים. ואז כל זה מעצים בתוכנו את כוח המדמה. כי ככל שאדם יותר שבוי בדברים האלה, כך המחשבה שלו לא יכולה להבין באמת את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לפני כמה זמן, סיפרו לי שכבר התחיל להתפשט בעולם, הגיע לארץ איזושהי טכנולוגיה חדשה, שזה נקרא מציאות מדומה. מי שמכיר את זה, יודע, לפני כמה שנים הייתי בניו יורק, אז אחד הבחורים שם העירה לי, זה לפני כבר 6-7 שנים, הוא העירה לי כבר את הטכנולוגיה הזאת. הם מתקדמים מאיתנו יותר. הם מובילים, במציאות המדומה, בדמיונות הם מובילים בארצות הברית. אבל חשבתי על השם שניתן לזה, מציאות מדומה. כמה אמת יש בשם הזה, שזה הבירור שלנו. המציאות זה דמיון, זה בירור המדמה. לכן קראו לזה, לטכנולוגיה הזאת קראו בשם הזה, כדי לרמוז לנו את הנקודה הזאת. רבנו אומר, אבל בוודאי שהרי אנחנו רחוקים מאוד מלתקן את התאוות שבתוכנו וכן הלאה, אבל אנחנו עדיין רחוקים. לכאורה, אם אנחנו רחוקים ואנחנו לא יכולים, וכל עוד אנחנו עדיין שקועים בזה, ממילא אנחנו לא יכולים לדעת את האמת, איך נתקרב לאמת? הרי כל עוד אנחנו שם, לא נוכל להתקרב לאמת. ושלא נוכל להתקרב לאמת, אז לא נצא מזה לעולם. אז בעצם זה כמו מלכוד, שאדם לא יודע איך לצאת מזה. אז לכן רבנו אומר שהעיקר העצה היסודית הראשונה, זה לחפש צדיק כזה שיש הוא כן ברר את המדמה, הוא זכה לברר את המדמה. אז רבנו אומר פה, על ידי ההתקרבות לצדיק הזה, כבר נעשה הפעולה שמשמיים מסיים לנו לברר את המדמה. אז לדעת, זה היסוד הראשון, זה הנקודה הזאת. והיום אנחנו רואים, בדור שלנו, מצד אחד, כמו שאמרנו, הכל מעצים את הדמיון של העולם הזה בצורה מאוד מאוד חריפה. זה לא צריך להרחיב את הדיבור, כל אחד מכיר ויודע את המציאות הזאת. לכאורה היה המקום להגיד שאין לנו בכלל אפשרות לברר. כזה התעצמות של המדמה שירדה לעולם, של הדמיון של העולם, שהעולם הזה זה המציאותי, זה האמיתי, איך אפשר בכלל לברר את זה? איך בכלל, בדור שלנו, איך בכלל היה אפשר לברר את זה? אבל נראה דבר גדול בדבר הזה. אף על פי שככל שמתעצם דמיונות העולם הזה, באמת מה קורה כנגד זה? יש יותר תשובה בעם ישראל. תשובה זה להתקרב לאמת. זה היסוד הראשון שלי, להתקרב לצדיק ולהתחיל לחזור בתשובה, זה נקרא בירור המדמה. אז לכאורה יש פה קושייה גדולה. זה צריך דבר שצריך להבין אותו. איך יכול להיות שמצד אחד, הקדוש ברוך הוא נתן כזה כוח למדמה להתפשט בעולם ולהתעצם בעולם בצורה כזאת, ומצד שני אנחנו רואים שיותר תשובה, יותר התעוררות, יותר כיסופים לקדוש ברוך הוא, רק מתעוררים יותר בעולם. איך זה קורה הדבר הזה? אז רבנו אריק אומר יסוד מאוד גדול בדבר הזה,
את ההתעצמות של היצר הרע בעולם, אנחנו יכולים לראות את הכוח של הקדושה שהולך ומתעצם בעולם, אנחנו לא יכולים לראות את זה. זה יורד לעולם, זה פועל בעולם, אבל אנחנו לא יכולים לראות את זה. מה אנחנו כן יכולים לראות? רק סימנים לדבר. על ידי סימנים אנחנו יכולים לראות שזה קורה. הסימן הכי מובהק זה ההתעוררות של התשובה העצומה, ברוך השם, שרק הולכת ומתחזקת בעם ישראל. ואז, ברגע שהיצר רואה שמתעצם את התשובה, אז הוא מנסה להסתיר אותה בכל הכוחות שלו. ואומר רבנו הרי, כשיורד אור רוחני גדול לעולם, העולם לא יכולים לקבל את האור הזה כפי שהוא, אי אפשר לקבל את זה כפי שהוא, ואז מה הקדוש ברוך הוא עושה? מקיף את האור הזה בערפל. והערפל הזה, זה העולם הזה, זה מאורעות העולם הזה, הרגש של העולם הזה, מחלוקות, הקפדות, כעסים, זה הערפל. אז רבנו אומר, ולכותי מורד, אז רבנו אומר, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. פירוש הדבר שהצדיק האמת, עם כל ירידת ההטייה והבלבול לעולם, הוא יכול למצוא את הקדוש ברוך הוא בתוך המקום הזה. לכן, כשאנחנו מתקרבים אליו, הוא מגלה לנו את האלוקים אשר בתוך הערפל. זה למעשה ההתחברות שלנו, זה על ידי הנקודה התחברות עם הצדיק, הוא מגלה לנו את האלוקים אשר שם הערפל. כתוב בזוהר הקדוש, זה קשור קצת לעניין של זה כתוב לא בפרשת השבוע, אבל זה קשור לפרשת השבוע שקראנו בשבת בעלותך. כתוב, ומחנה דן ודגל מחנה דן מאסף לכל המחנות. אז אומר רש"י, כותב, מה הכוונה מאסף לכל המחנות? אז יש כמה פירושים לזה. דבר אחד זה שהוא היה הולך בסוף כל המחנות. כשעם ישראל הלכו במדבר, המחנה דן, דגל מחנה דן, היה הולך אחרון לכולם. ואז, אומר רש"י, בגלל שהם היו הולכים אחרונים, הם היו מוצאים את כל האבדות של עם ישראל והיו מחזירים אבדות. הם היו עושים את המצווה של השבת אבדה. ככה כותב רש"י. יש עוד פירוש של החזקוני, זה אחד מהצדיקים שליקט הרבה מדרשי חז"ל, והוא אומר שכל מי שלא מצא את השבט שלו, היה הולך במחנה דן. היה מחפשים, לא מצאנו את השבט, לא יודעים איפה הם נמצאים, היה הולך למחנה דן, היה אוסף את כל, הנאבדים, העבודים, במחנה דן. לכאורה, איך בן אדם לא מצא את המחנה שלו? מה היה שם? סמטאות? עיר גדולה? בסך הכל הלכו כסדר המחנות, השבטים. היה סדר לשבטים, כולם ידעו את הסדר של השבטים. איך לא מצאו את זה? ברוך אתה אדוני המלך העולם שהכל נהיה בדברו. בספרים הקדושים כתוב שהעניין של דגל מחנה דן מאסף לכל המחנות מרמז על עניינים רוחניים מאוד מאוד עמוקים. על כל העניין של שדן הולך בסוף, מאסף לכל המחנות, העבודה של דן, מתי זה יהיה? בסוף כל הדורות. זה המאסף של כל המחנות, כל דור זה נקרא מחנה, בסוף כל המחנות, בסוף כל הדורות, העיקר זה יהיה העבודה של שבט דן. ומה זה דן? מדבר אחד כתוב, במלחמת המלא כתוב, וזנב בך כל הנחשלים אחריך, הנחשלים זה הנחלשים, הנחשלים זה הנחלשים, כל מי שחלש ברוחניות, המלך תופס אותו. חז"ל אומרים, מאיזה שבט היו הנחלשים או הנחשלים, מאיזה שבט הם היו? משבט דן. שבט דן זה השבט שהכי הרבה נחשלים יש לו. זאת אומרת, השבט בעצם, שמוצאים אצלו את הכי חולשה, גם ברוחניות, גם בגשמיות, זה שבט דן. מצד שני, כתוב בזוהר הקדוש בפרשת בלק, הגיבורים הכי גדולים בעם ישראל היו משבט דן. הראשון היה הבן של דן בעצמו. לדן, דן מהשבטים היה בן אחד, קראו לו חושים. ואיך כתוב חושים בתורה? בלי וב. בלי וב. שזה אותיות משיח בן דן. חושים בן דן, משיח בן דן. אז הרמח"ל כותב על היסוד הזה שיש בחינת משיח משבט דן. אז חושים הוא הראשון שהיה לו גבורה לא רגילה, והוא למעשה, הוא זה שהרג את עשיו. הוא לא הבין, הוא היה חירש, הוא לא הבין מה עשיו מתווכח, הסבא צריך לקבור אותו ואתה שם מתווכח, נתן לו סתירה והרג אותו. השני משבט דן, לא שמשון, לפני שמשון היה צליה משבט דן. מי זה צליה משבט דן? בתורה זה הוא לא מוזכר. בזוהר ובמדרש מוזכר צליה משבט דן, שבשעה שפנחס נלחם עם מדיין, בלעם הגיע לעזור להם,
כשפנחס ראה את בלעם, אז מיד הוא התחיל לרדוף אחריו כדי להרוג אותו. מה עשה בלעם? גם במדרש וגם בזה, אף באוויר, ידע שמו תומה, אף באוויר. שאל פנחס, מי יודע ויכול לרדוף אחריו באוויר? בא ציליה משבט דן ורדף אחרי בלעם. בשעה שבלעם ראה שרודפים אחריו, הוא נכנס, ככה כתוב בזוהר הקדוש, נכנס לחמש אווירים. עכשיו, מה זה המושג הזה, חמש אווירים? ברוך השם שאנחנו לא יודעים, זה מקומות של תומה רוחנית מאוד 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 קשה, ובלעם שהיה שייך למקום הזה, הסתתר בתוך החמישה אווירים. שראה איזה ציליה משבט דן, הוא פחד להיכנס למקום הזה, שלא יתאמו אותו חס ושלום. אז הוא שאל את פנחס, מה אעשה? שאל את פנחס, פנחס אמר לו, אל תפחד, תכנס אחריו ותביא אותו למטה. למה? אמר, למה הוא אמר לציליה לא לפחד? אומר הזוהר הקדוש, בשעה שיעקב אבינו ברך את אביך, את שבט דן, מה הוא אמר לו? דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, היא דן נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח, הנושך עקבי סוס, לישועתך קיוויתי השם. אז הוא אמר לו, פנחס אמר לציליה, למה יעקב אבינו אמר לדן, נחש עלי דרך, שפיפון עלי אורח? מה זה שפיפון? נחש. השפיפון זה נחש. למה הוא אמר לו גם נחש וגם שפיפון? הוא אמר לו, בקליפה יש שתי כוחות. יש כוח הזכר וכוח הנקבה. כוח הזכר זה כפירות, כוח הנקבה זה התאוות. הוא אמר לו, מהברכה של יעקב, ככה פנחס לימד את ציליה, הוא אמר לו, מהברכה של יעקב אבינו אנחנו לומדים שלכם, לשבט שלכם יש את הכוח להילחם גם בזכר שבקליפה וגם בנקבה שבקליפה, ואתם היחידים שיכולים להילחם איתם. שמע איזה ציליה, נכנס לאווירים, תפס את בלעם, מוריד אותו למטה והרג אותו. הוא שאל את פנחס מה לעשות לו, אמר לו רק להרוג אותו. ובאמת אז למעשה מי שהרג את בלעם זה היה ציליה משבט דן. אז זה הגיבור השני. הגיבור השלישי זה, מה שמעתם, שמשון, שגבורתו כאין גבורה של מעלה. הרביעי משבט דן, אומר הזוהר הקדוש, זה עירה היעירי. מי זה היה עירה היעירי? מגיבורי המלחמה של דוד המלך. ואומר הזוהר הקדוש שכל המלחמות שעשה דוד המלך זה היה מכוחו של עירה היעירי. רק על ידי שהיה גיבור משבט דן איתם, יכלו לעשות את כל המלחמה הזאת. ואומר הזוהר, ומי זה האחרון? שריה משבט דן. מי זה שריה משבט דן? שריה משבט דן זה יהיה שר הצבא של המלחמות בזמן משיח בן יוסף. הוא יהיה שר הצבא, הוא ילחם את כל המלחמות, ואף אחד לא יוכל להילחם בכל האומות, גם במלחמת גוג ומגוג וגם בשאר המלחמות, אלא שריה משבט דן. כשהתגלה שריה משבט דן, אומר הזוהר בלשון הזאת, כשהתגלה שריה משבט דן לצפות לביאת משיח. זה יהיה הסימן הכי מובהק לביאת משיח. מי זה שריה? אומר הרמח"ל, בספר שנקרא אוצרות הרמח"ל, אומר הרמח"ל הזה יסוד מאוד גדול. הוא אומר בלשון הזאת, זה הלשון של הרמח"ל, ושריה יקום משפל ערכו לשער העליון, וילחם את כל המלחמות. לכאורה, לא מובן מה זה, מה הכוונה יקום משפל ערכו. אומר הרמח"ל, כל מי שקשור עם שבט דן, מבחינת שריה, יצטרך לעבור שפלויות גדולות מאוד בערכה עצמית שלו. ולא רק הוא לא יעריך את עצמו, גם אחרים לא, שידעו עליו גם כן לא יעריכו אותו. זה ערך בעולם הזה לא יכול להיות לבחינה של שבט דן. זה לא יכול להיות שיהיה פה הערכה בזה. לכן מי שקשור בעבודה הזאת, תמיד יהיה לו תסכולים מאוד גדולים עם עצמו. אף פעם הוא לא יעריך את עצמו. זה המהות של העבודה. זה משמיים, בחינה כזאת היא שזה המהות של העבודה. אומר, אבל מי שיזכה, אומר הרמח"ל, מי שיזכה לא להישבר מההרגשה הזאת של מיעוט בשפל ערכו, ברגע אחד יעלה לשער העליון ולא יש את הכוח ללחם את כל המלחמות של עם ישראל. קצת צריך להתבונן בדברי הרמח"ל. יש כזה צדיק, אנחנו מקווים שהוא כבר ישנו, יתגלה, ועוד נגלה אותו, שיש כזה צדיק ששמו שריה משבט דן. והוא ינצח את כל מלחמות ישראל, כמו שכתוב בזוהר הקדוש. אבל הרמח"ל מסביר יסוד מאוד גדול בזה.
יש בחינה של שריה משבט דן. זאת אומרת, לא שריה בעצמו, אלא יש הרבה נשמות שיש להם את העבודה של שבט דן. מה הכוונה? להיות בשפל ערכו, ומשם יש להם את הכוח לקום עד השער העליון, וכל אחד בבחינה הפרטית שלו יכול להילחם בכל מי שאויב של השם ושל התורה ושל עם ישראל. דווקא למי שקם משפל ערכו, מבחינת שפל משבט דן, הוא יש לו את הכוח ללחם את כל המלחמות. זה צריך קצת להבין למה חייב להיות שהגבורה הגדולה ביותר מתגלה דווקא מהבחינה של שפל ערכו. למה זה קשור דווקא זה, זה תלוי זה בזה. דבר, לפני שנתבונן בזה קצת, קודם כל, מה אנחנו יכולים לזהות? האם אנחנו יכולים לזהות איזשהו קשר לדור שלנו, לעבודה הזאת של שריה משבט דן? הרמח"ל ציין לנו, משפל ערכו לשער העליון, כמו שאמרנו, זה הלשון של הרמח"ל. לפני כמה שנים דיברנו קצת על הנקודה הזאת, שאחד הדברים שאפשר לברר את העניין של שבט דן, זה לפי הנחלה של השבטים. כי העבודה הרוחנית של השבטים, היא באה לידי ביטוי וגילוי בנחלה שלהם. אז השאלה, איפה זה הנחלה של שבט דן? מה? גוש דן. גוש דן נקרא על שם שבט דן. זה הסיבה שקוראים לזה גוש דן. גם האוטובוסים זה דן. וגם האוטובוסים, כן. אני אומר לך, דניתי על אוטובוס, יתברר שדן. דן זה מהשם, אמרנו. אז הנה, האוטובוס. למעשה, גם האוטובוסים וגם גוש דן נקרא על שם שבט דן. כי המרכז של שבט דן היה באמת באזור תל אביב. עד איפה הוא מגיע דרומה, בדקנו את זה קצת בפירושים, כי בספר יהושע כתוב שזה מגיע עד יפו. אבל השאלה עד יפו, זה, האם זה כולל את יפו? וגם אם יפו בזמן יהושע, זה אותו יפו של היום. זה לא ברור. יש כאלה שאומרים שכן, אבל יש כאלה שאומרים שזה גם גולש דרומה. זאת אומרת, אם גבול שבט דן גולש דרומה, זאת אומרת, חולון בת ים זה גם שבט דן. אמרנו פעם שגם אם חולון בת ים זה לא שבט דן, מצד טוב לשכנו. אז זה ודאי שההשפעה של שבט דן ודאי עוברת גם לפה. וזה באמת כמעט פלאי לראות שאנחנו כולנו יודעים שעיקר הבירור הרוחני, המרכז של הבירור הרוחני בארץ זה בתל אביב. זה לא סוד, זה דבר ידוע. זה עכשיו בכלל, לעלו לתרבות, לדגל התרבות, כל מה שקורה, אחד הבחינות שקורות שם. והבחינה הזאת זה הבחינה של שבט דן, לרדת לשפל ערכו, אבל מי שיזכה לעלות משם, יעלה לשער העליון. זאת אומרת, ודאי כך, מי שחוזר בתשובה, מי שמתחזק, מהמקום הזה, נפתח לו בעצם דרך לעלות למקום העליון ביותר. רק מי שעדיין לא, בעזרת השם, אנחנו מתפללים שכולם יזכו לחזור בתשובה. אבל אם יבוא, יתקרב זמן משיח צדקנו ולא יחזרו בתשובה, אז כתוב בספרים הקדושים, זה כדי להרחיק אותם. אז זה סיבות של בורא עולם, זה כבר חשבונות של בורא עולם, שאנחנו לא יודעים למה. אבל יודע שאנחנו, התפילה שלנו, הרצון שלנו, שכל נשמה יהודית תזכה לגלות את האמת. אבל אדרבה, מי שיש לו כבר את נקודה של התעוררות והתחזקות, ועדיין יש לו שייכות עם שבט דן, הכוונה עם הבירורים של שבט דן, שנקרא שפל ערכו, שזה כל התאוות של העולם הזה, אז היה לדעת, דווקא לא יש את הכוח לעלות למקום הכי גבוה. זה מה שרבנו אמר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה, זה הולך בעיקר על הבירורים של שבט דן לפני הגאולה. וברוך השם, אנחנו רואים היום, יש כמה חברים שזכינו להכיר במה שהם עסקו, היו איפה שהיו, ברוך השם, גם הם היו סוחרים טובים, הם אנשי עסקים, יש להם מוחין. לא תמיד הסחורה שלהם הייתה על פי החוק, אבל לא תמיד צריך גם להקשיב לחוק, אז הם היו סוחרים טובים. וברוך השם התחזקו, מה הבעיה שיש לנו היום איתם? יש לנו בעיות מאוד רצוניות איתם, מה הבעיות הכי חזקות איתם? מי שחזר בתשובה מהמקום הזה, יש לו בעיה אחת. למה אני כבר לא רבי שמעון בר יוחאי?
הוא לא מבין למה אני כבר לא זכיתי לכל הבעלות. לפני כמה ימים דיברתי עם אחד, אמרתי לו, תגיד, 13 שנה היית במערה? הוא אומר, כן, הייתי 13 שנה, איפה שהייתי, זה היה מערות. הוא אומר, זה לא מערות יותר קלות מהמערה של רבי שמעון בר יוחאי. אומר, אמרתי, אין לי תשובה לטענה הזאת, אין לי מה לענות לך לתשובה הזאת. ברוך השם שזה ככה, זה ההתעוררות שלה, ההתעוררות מאוד גדולה. פה צריך באמת להבין, קצת כמה שאנחנו יכולים להבין מדוע משפל ערכו לשער העליון. וכמו שהזוהר הקדוש והרמח"ל כותב, כל הגאולה תלויה דווקא בנקודה הזאת, שדווקא הנשמות האלה יכולות להילחם את כל המלחמות ולנצח את כל המלחמות. כי המלחמות של עם ישראל, צריך לדעת, הן לא נעשות מאיזה כוח שלנו או מגבורה שלנו. כי ברגע שזה בכוח שלנו, בגבורה שלנו, אז אנחנו עלים נדפים ברוח. אין לנו שום כוח, אין לנו שום מציאות. הכוח של עם ישראל זה בא מנקודת האמונה. ככל שיש לנו יותר אמונה וענווה והבנה שלא מכוחנו זה, על ידי זה בעצם אנחנו מתעצמים בכוחות. מי יותר יודע שרק הקדוש ברוך הוא יכול לעזור לו ולסייע לו בדור ש... מי שבא מהבחינה של הבירום של שבט דן, הוא לא אומר שהקדוש ברוך הוא עוזר לו, הוא אומר מילים אחרות, משתמשים בזה. הקדוש ברוך הוא מנשים אותו, אומר, הנשימות שלי, זה, אני מרגיש שזה לא סתם עכשיו יש כזה דבר מונשם ומורדם. הוא אומר, אנחנו כולנו מונשמים ומורדמים. מורדמים באבלי העולם הזה, מונשמים על ידי הקדוש ברוך הוא, עדיין להתקיים. הכוח של שבט דן זה בא דווקא משפל ערכו. דווקא מהמציאות שאדם, כשאדם עובר את הבחינה הזאת, מה הוא, בעצם מה הוא מזהה? מה אחרי הכל? עבר איפה שעבר, היה איפה שהיה, מה הוא בעצם ברור לו, ברור לו מתוך התנסות פנימית, לא מתוך איזשהו תורה, מתוך ההתנסות הפנימית של הנפש שלו, מה ברור לו? ברור לו שהוא עלה נידף, ואם הקדוש ברוך הוא לא מסייע לו, אז איפה שהרוח תבוא היא תיקח אותו, יכול לקחת אותו לבית מדרש, יכול לבוא איזה רוח חזקה, לקחת אותו לתאילנד. זה כל שנייה יכול לעוף לאיזה כיוון אחר, והוא רואה שהוא לא יכול, להניג את עצמו. דווקא הנקודה הזאת, זה הנקודה הפנימית ביותר, ומשם כל הכוח של עם ישראל. לכן, ככל שאדם יותר יש לו התבטלות, התבטלות מתוך שהוא מרגיש בפנימיות שלו, ככל שיש לו יותר את הנקודה הזאת, כך יש לו יותר כוח ללחם את המלחמות של עם ישראל. וזה הבחינה של הגבורה של שבט דן. לכן מצד אחד, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, זה שבט דן. מצד שני, הגיבורים הכי גדולים זה משבט דן. למה? בגלל הנקודה הזאת של מיעוט, ההרגשה של מיעוט ערכם. ואז כשאדם יודע מה אני יכול לעשות, הוא ניצל, באמת הוא ניצל מהרבה מלחמות רוחניות. רק בעצם הידיעה הזאת. כי המלחמות, איפה היצר הרע יכול להתחיל להכניס לנו רעיונות, דעות, הבנות? ברגע שיש לאדם גאווה. לפי הגאווה שיש בתוך האדם, אז האדם מתחיל, היצר הרע מתחיל להכניס רעיונות בתוך האדם. כשאדם יודע על מי יש לי לחלוק, על מי יש לי להתגאות, אני יודע, אני בכלל חי ונושם ברחמים של הקדוש ברוך הוא. אז על מי אני יכול להתגאות? בסדר, יהודי לא בסדר. יש איזה יהודי, שמעתי, גם דיברו על זה בתקשורת, שהוא לא בסדר. בסדר, הוא לא, אולי, הוא לא נכנס לזה. אולי הוא בסדר, אולי לא בסדר. איפה אני נמצא? הרי אני יודע שמה שאומרים על מישהו, אני הרבה יותר גרוע ממנו. ברגע שאדם יודע את זה, בעצם הוא ניזל מכל ההטעיות הרוחניות שיש בעולם. ודן, לכן דן מחובר עם יהודה. תמיד יש דן ויהודה, תמיד הם הולכים ביחד. יהודה זה המלכות של עם ישראל. משיח בן דוד, תמיד לא יסור שבט מיהודה, מחוקק מבין רגליו. יעקב אבינו בירך את יהודה בברכה הזאת. המנהיגים של עם ישראל, מכל הבחינות, תמיד זה משבט יהודה. אבל יהודה לא יכול לפעול את פעולותיו בלי ההתקללות עם דן. וגם שבט יהודה וגם משיח צריך את כוחו של דן. רואים את זה לכל אורך ההיסטוריה, את השיתוף בין יהודה ודן. שהקדוש ברוך הוא אמר שבצלל בן אורי בן חור הוא יבנה את המשכן, שצריך לבניית המשכן זה תיקון בכל העולמות. אז
אז מי עזר לו לבצלאל? אליאב בן אחי שמח משבט דן. כי שבט דן תמיד עם יהודה. בבניין בית המקדש הראשון ששלמה המלך בנה אותו, מי עזר לו? חירם משבט דן. ודוד המלך במלחמותיו, מי היה הגיבור שעזר לדוד המלך? עירה היה עירי משבט דן. לכן, הבחינה של משיח הוא כלול מיהודה ומדן ביחד. כשיעקב אבינו, יעקב אבינו מצד אחד בירך את יהודה שממנו יהיה לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו והמלכות שלך, המלכות הנצחית שלך. לאחר מכן שהוא בירך את דן, הוא אמר לו דן ידין כאחד משבטי ישראל, חז"ל אומרים, הוא אמר, הוא ראה את שמשון, הוא אמר שמשון יהיה משיח. איך יכול להיות ששמשון יהיה משיח? הרי ברכת שהמשיח יהיה משבט דן. זו שאלה שהמפרשים שואלים את השאלה הזאת. הרי ברכת שמשיח יהיה משבט יהודה. איך אתה אומר שעכשיו, איך ראית בנבואה, ברוח הקודש, שהמשיח יהיה משבט דן? אלא, המשיח תמיד הוא מיהודה ודן ביחד. זה שמשון, אביו היה משבט דן, אמו הייתה משבט יהודה. יעקב אבינו חשב שככה זה יתקיים, שזה גם משבט יהודה וגם זה לא סותר, שהמשיח משבט דן. אבל באמת, הגאולה תהיה שהמשיח יהיה אביו משבט יהודה ואמו משבט דן. זה המשיח, כי תמיד הם ביחד, כי תמיד יש קשר בין יהודה לבין דן. זה... אני אומר, בדרך האפשר, יכול להיות שלכן צריך לנסוע מגוש דן לירושלים הלוך חזור. לפעמים אם בן אדם אין לו מה לעשות ויש לו רכב ויש לו דלק. יהודה בן יעקב, לא? היום זה היה הילולה של יהודה. היה. תתה טובה, היה הילולה של יעקב, כן. הרב, זה באמת שם היה הציון שלו? הצדיקים אומרים שכן. זה לא ברור. אמרת, עלי שפון, עלי דרך. דרך בנימטריה, רבנו אומר שזה פעמיים בקי, בקי ברצון ובקי בשור. כן, כן, כן. ודאי שזה קשור לזה. אבל אמרנו פעם שיש עניין לנסוע בכביש מספר אחד. אם בן אדם אין לו מה לעשות, יש לו רכב, יש לו דלק מספיק, שייסע בכביש. גם עם אופניים אפשר לנסוע. אם זה אופניים חשמליות, אז אפשר לנסוע גם כן. אז למה? שיעקב אבינו בירך את דן, מה הוא אמר לו? דן ידין עמוק, אחד שבטי ישראל. רש"י כותב מיד, מה זה אחד שבטי ישראל? שדן יהיה בחינת יהודה. זה כבר כתוב בפירוש בעל הברכה, שיש קשר גדול בין דן ליהודה. אמרנו שיכול להיות, זה לא ראיתי כתוב בספרים, אבל אולי... גוש דן, הכי יקר, לב הארץ, אנחנו נקראים יהודים, תל אביב. כן, איפה אבל רואים התקשרות בפסוק עם יהודה? איפה היה המרכז של שבט יהודה? ירושלים, ירושלים. החלק הצפוני של ירושלים היה בשבט בנימין, ורוב ירושלים הייתה בשבט יהודה. יהודה למעשה, הגבול של יהודה, זה אם אתה לוקח קו מים המלח, ירושלים, עד יפו, כל הדרום, כל דרום הארץ זה יהודה. אז המרכז של יהודה זה היה בירושלים. עכשיו, ותל אביב זה שבט דן. הכביש שמחבר ביניהם, דן ידיד עמוק, אחת שבטי ישראל. שם יש רמז על כביש מספר אחד. אמרנו, לכן אמרנו, שאם לבן אדם קצת משנה, אין לו מה לעשות, אולי לילה, ביום לא כדאי, אבל כי מאוד עמוס, אבל בלילה, שאין הרבה תנועה, לנסוע קצת על כביש מספר אחד ולעשות כוונה. הרי אני מחבר ומקשר את שבט דן עם שבט יהודה. מבחינת דן עם שבט יהודה. אולי גם זה יזרז את הגאולה. מה? לא. עכשיו, על כל פנים, הנקודה של דן זה שבעצם כל החולשה לכאורה של שבט דן זה בעצם הסיבה לגבורה הגדולה שלו. עכשיו, ברגע שאנחנו עוברים, כל עם ישראל עוברים את הבירורים האלה, בפרט בדור שלנו, בפרט מי שיש לו איזה קשר עם גוש דן. ואנחנו בוודאי אנחנו עוברים את הבירורים האלה. כולם עוברים את זה, רק מי שקרוב אז מרגיש את זה אולי קצת יותר. אז הרבה פעמים אנחנו מגיעים לתסכול עצמי. אני לא מוצלח, תראה איך אני נראה, תראה מי אני, מה אני. בכלל, יש אנשים שמסתובבים, אומרים שיכול להיות שבכלל זה, היותם בעולם זה טעות. אם אומר את זה גם מהצבים, אתה לא יחיד.
איפה שתלך, יהיה לך מיליאד שתוכלו להגיד קדיש, על ההשגה הזאת. אנחנו רואים שזה נקודה, ואז מאוד מדחדך את האדם. זה מה שרבנו אומר, צריך צדיק כזה שיגלה לנו את הבירור של המדמה, שרבי שמעון התחיל לגלות, כי זה כתוב בזוהר, כל מה שאמרנו זה כתוב בזוהר הקדוש, פרשת בלק, פרשת בלק, שעד רבה, נבין שההרגשה של מיעוט ערכנו, החוסר מוצלחות שלנו כביכול, באמת זה סיבות רוחניות שיהיה לנו את הכוח ללחם את מלחמות השם. וכל זה, מה הסיבה? מה בעצם העומק של הדבר? העומק של הדבר זה החולשה שאנחנו מרגישים היא סיבת כוחנו. כי האדם לא ייקח לעצמו שום דבר, וברגע שאדם יתחבר עם הנקודה הזאת, פתאום, וכשיגיע הזמן, הקדוש ברוך הוא כבר יחבר אותנו עם הנקודה הזאת, אז נרגיש כוח גדול מאוד. לכן העבודה זה קודם כל לדעת לא ליפול בדעתנו מכל מה שעובר עלינו. עובר עלינו הרבה דברים, לא ליפול מדעתנו, להחזיק מאוד מאוד ברצונות טובים, להחזיק ולהתחבר עם הצדיק, ועל ידי התפילה, הרצונות וההתחזקות עם הצדיק, נזכה לעבור את כל הבחינות האלה, וזה ברגע אחד. זה מתהפך ברגע אחד מתחתית כל המדרגות לרום כל המעלות. יש לשון בזוהר הקדוש, זה בפרשה אחרת, פרשת כי תצא, הזוהר אומר בלשון הזאת. והשכינה והנשמות עם השכינה יורדים דור אחרי דור יותר ויותר עד שיגיעו לתחתית שבתחתית וברגע אחד, ככה לשון של הזוהר, וברגע אחד יעלו לרום כל המעלות. זה, הכל זה במהירות, כי הבירור זה רק להחזיק מעמד במציאות שעוברת אלינו, שקורית לנו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.